הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום שיעור השקפה, זוהר חדש ואת חנן, עמודים שיעור מספר 3, זין עד תת. ממשיך ללמד אותנו על עניין קו המידה. מה זה קו המידה? הדרך שבה האדם מודד את עצמו, את חייו, ואיך הוא מודד? אז הוא מספר לנו מאיפה נובע קו המידה. אומר לנו באופן כללי, קו המידה הוא קו אמצעי. איך הוא יצא? אומר, יש אור שאינו נמצא בבחינת אור. מצד אחד הוא אור, מצד אחד הוא לא אור. מה זה האור הזה? זה נקרא אור דחסדים בלי חוכמה. אור דחסדים לכאורה כולו השפעה, אבל הוא בלי חוכמה. למה הוא בלי חוכמה? הוא שואל. מכיוון שהוא רק חסדים מכוסים, ואין לו את הכוח של התפשטות. יש לו רצון, אומר, אבל אני מרגיש שאני רוצה רוחניות. אומרים לו, אבל היא לא מתפשטת. אז זה נקרא אור שהוא לא אור. למה הוא לא אור? הוא עוד חסדים. וחסדים מורגש כהשפעה מאוד גדולה. והשפעה מאוד גדולה לכאורה זה קו ימין. וזה נקרא פרצוף אבא ואמא אילאים. שאיך זה קרה? שיש אבבים אלה, כוח המנעולה פועל שם. וכוח המנעולה הוא נועל את החוכמה ואומר, לא לקבל אור. לא לקבל אור חוכמה. אומר, למה? כי אם אני אקבל אור חוכמה, אז אני עלול לחטוא. אז אני רוצה בכלל להשתמש ברצון לקבל שלי, ואני אהיה קו ימין, וההתבטאות של זה בחיים היא, אני מאמין להכל לבורא. אבל אז כשאני רוצה לגלות את החוכמה הזאת ממני, אני לא מצליח. כי קו ימין לבד אין לו התפשטות. כי ההתפשטות היא באה מקו שמאל. מה זה התפשטות? הכוונה היא גילוי החוכמה של הרצון. היא יכולה להיות, אני רוצה, אבל הרצון לא מתפשט. אני רוצה בימין רוחניות, אני רוצה את הבורא, אבל אני לא יכול לעשות כלום. אז זה לא מתגלה בשום מקום. אז כמו שבן אדם לומד, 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 אבל כשהוא בא לבטא את זה, הוא רואה שהוא לא מצליח. הוא אומר לו, כי אתה לא עושה קו אמצעי. אתה פועל ברוחניות וזה מאוד יפה. אבל אתה לא פועל את קו שמאל בצורה נכונה. הוא אומר, אני ויתרתי על שמאל. אני רוצה רק אוויר. אוויר, זה הכוונה היא, חסדים מכוסים. רק אבא ואמא, רק רוחניות עילאית כזאת. האם זה נכון ככה או לא נכון? אומר לו, זה לא אמת המידה הנכונה. אמת המידה הנכונה היא שזה לא יכול להתקיים. כי אין שום התפשטות, אין פירות. אז אומרים לבן אדם, תתחיל להוציא פירות. מה הוא אומר? אתה צריך פריאה ורבייה. הוא אומר, אני יוליד מחסדים. הוא אומר, אי אפשר. יש חוק בחוכמה. אי אפשר להוליד רק מנשמה, רק מחסדים, רק מהאוויר. צריך להוליד גם עם רצון לחוכמה. זה כמו שהזכר יגיד, אני רוצה לבד בלי אישה, אני רוצה להיות נזיר. הוא אומר לו, זה לא יהדות. זה טוב אולי למזרח. אלה בני הפילגשים שקיבלו מתנות, זה לא מתאים ליהדות, זה לא הדרך שלנו. הדרך שלנו זה דווקא לערב את קו שמאל, לערב את צד האישה. ולמה רוצים לערב גם את צד האישה, את צד הרצון לקבל? כי הבורא ברא את הבריאה, כדי שנשתמש בה, לא כדי שלא נשתמש בה. וזה נכון לכל הפרטים. לכן מה קרה? הניצוץ הזה השתמש בבחינת מנעולה. מנעולה זה אומר, הוא דחה את החוכמה, ואז אומר, זה משמש הדחייה של הרצון לקבל, הוא משמש כדי שאני אבוא להשתמש בו. אם אני אומר, אני רוצה רוחניות, לא כדי לבוא להשתמש בה, אלא רק כדי לחיות שם למעלה בעולמות העליונים, אז בשביל מה אני צריך להיות פה? אני יכול להתאבד. בשביל מה אני צריך את הגשמיות? אבל צריך להשתמש בגשמיות שהוא נתן לנו. כל דבר במקומו. הוא נתן לי גשמיות, אז אני צריך להשתמש בה. איך? צריך לעשות מעשים בגשמיות. כדי שיעוררו את הרוחניות, שישתלבו עם הרוחניות. אם הייתי רוצה רק רוחניות,
אז הייתי עושה רק רוחניות, אם הייתי רוצה רק גשמיות, עושה רק גשמיות, אבל אני צריך לחבר ביניהם. צריך לפעול בגשמיות, כמו סולם מוצב הארצה בארציות, זה ראשו בשמיים, כמו שאומר הרבי מירוז'ין. דיינו שהעמידה של האדם היא בזה שהוא פועל בארציות, אבל ראשו בפנימיות, אבל לא רק ראשו בפנימיות, אי אפשר לעשות סולם שהוא רק בשמיים. והסולם הוא באלכסון, מביא הרבש בשם בעל הסולם, בשם העולם, שאומרים שאין דבר יותר ישר מסולם עקום, ואין דבר יותר עקום מסולם שעומד ישר. מה אתה רוצה? רק קו מידה שיהיה רק ברוחניות? אין דבר כזה. אין דבר כזה, זה עקום. זה לא דרך ישרה. דרך ישרה שהקו המידה שלך הוא האלכסון של א', וזה עושה אותך אדם, זה יותקבבקה במילוי אלפין, שזה גימטרי האדם. אתה רוצה להיות מחובר לאדם שבך, אתה חייב ללמוד לחבר בין מופשטות לפרקטיות, בין רוחניות למעשיות. לא רק רוחניות ולא רק מעשיות. לא רק ימין ולא רק שמאל, לא רק עומק, גם רוחב. אני בן אדם עמוק, מרגע. אתה יודע גם לפעול בהתמדה, שזה נקרא רוחב? אתה יכול לפעול גם לרוחב, הוא אומר, לא, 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 אני לא צריך הרבה פעמים אותו דבר. צריך רק דברים חזקים. אבל דברים חזקים אתה כמו במצוק, אתה תיפול. אז הבחינה שאבא ואמא מולידים מהם, מעצמם, זה פרצוף ישות. שזאת האמא, ישות. אבל אז האמא אומרת, רגע, אני רוצה חוכמה. אז צד האבא ואמא שמתקיימים בישות זה גלגל תווה עיניים, אני רק השפעה. אבל יש לי גם צד אחר לישות, אני רוצה לקבל אור, חוכמה. ואז הם נהיים במחלוקת. אם אדם מגיע למחלוקת הזאת, זאת אומרת שהוא יתקדם בחייו. כי מאיר לו, מאיר לו, מאירה לו המחלוקת. יש כאלה שהמחלוקת שוברת אותם. שהם רבים כל הזמן, על מה אתם רבים? יש לך מחלוקת, בוא תפתור אותה. למה באה המחלוקת בין ימין ושמאל? כותב מתוך הדחק, מתוך הלחץ, דחק זה לחץ, מתוך הלחץ שיש במחלוקת בין ימין לשמאל, שזה צרה, אז המחלוקת הזאת צריכה להביא לשלום. והשלום הזה נקרא קו אמצעי, שמאיר בגימל בחינות, בימין, שמאל ואמצע, לבן, ימין, אדום, שמאל, ירוק, אמצע. אבל צריך גם מלכות שמקבלת, אז יש גם את המלכות שנקראת שחור. שזה מלכות שעולה לתפארת. שככה צריכים לצאת בקווים, הוא קורא לזה בקווים דקים. בקווים דקים מזוקקים. למה? זה, כמו, זה חסדים, אבל הם יוצאים מהשילוב הזה. זה קו אמצעי, זה אמת המידה. אז אדם צריך לראות אם הוא מוכן לחיות את האמת הזאת, או לא. או שהוא אומר, אני לא, לא מתאים לי, אני רוצה רק רוחניות. מלמעלה מסתכלים עליו ואומרים לו, לטובתך. מסופר לנו במסכת שבת, בדף למד א', בנוכרי אחד, שבא לפני בית שמאי, שאל אותו, תגיד, כמה תורות יש לכם? מה אמר לו? שתיים, יש לנו תורה שבכתב. כנגד זעיר אנפין, ותורה שבעל פה, כנגד מלכות. אמר לו, תורה שבכתב, אני מאמין לך. שזה מצד זעיר אנפין. תורה שבעל פה, אני לא מאמין. תגייר אותי כדי שתלמד אותי רק תורה שבכתב. שזה כנגד זעיר אנפין, כנגד רוחניות. גר בו, הוציא אותו בנזיפה. בא לפני הלל, אמר לו, תקיים אותי, תגייר אותי. ביום הראשון אמר לו, א', ב', ג', ד', כך לימד אותו, לפי הסדר. בא ביום השני, הפך לו את הכל. אומר לו, מה זה? אתמול אמרת לי ככה, היום אתה אומר לי ככה. אמר לו, לא עליי שמחת ביום הראשון? תסמוך עליי גם היום.
אם אתה סומך עליי, תסמוך גם על תורה שבעל פה שלי. אתה רוצה לסמוך עליי רק על מה שנוח לך ועל מה שלא... אתה רוצה לסמוך עליי שאני מלמד אותך תורה שבכתב, ואתה לא רוצה לסמוך עליי שאני מלמד אותך תורה שבעל פה. והיה עוד מעשה, אבל אנחנו לא מספיקים. בקיצור, טוב, זאת זה כבר מכירים. שבא נוכח אחד לפני בית שמיים, אמר לו, גיירני, שתלמדני כל התורה כולה, כשאני עומד על רגל אחד, בשבת למד א'. דחפו באמת הבניין שבידו. למה? אומר, אמת הבניין היא לא רק רגל אחת. אתה צריך קו אמצעי. בא לפני הלל, אמר לו, תגייר אותי. אמר לו, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. זאת התורה כולה. והשאר הוא רק פירוש של זה. וידך פירושה הוא זיל גמור. השאר רק פירוש, לך ותלמד. נתן לו את הכלל ואמר, יש פרטים. אל תלמד רק את הכללים. יש גם פרטים שנובעים מהכללים. ואם אתה לא יודע להוציא את הפרטים מהכלל, או שאתה לא יודע רק את הפרטים ולא יודע את הכלל, אתה לא תלמד. הוא אומר, כך זה אמת המידה של הכל. כל אמת המידה היא ביכולת שלנו לחבר בין עיגול וקו, בין רום לבין רוחב, בין ימין לבין שמאל, בין מעלה ומטה, בין שלמות וחוסר שלמות, בין בורא לנברא, בין ימין לשמאל, בין איש לאישה. יש לנו תפקיד לעשות שלום, זה קו אמצעי. בודקים אותך בכמה אתה מוכן לבוא לקראת שלום, ולא רק להישאר בדעה אחת. ובעיקר, אנחנו דווקא רוצים להראות שכל האנשים האלה שרוצים רוחניות, מלמעלה, הם מעציבים את הקדוש ברוך הוא, שהם לא חושבו שהם עושים מידה טובה במבט הרוחני הזה שלהם. וכמה אפשר לדבר איתם? בסוף מתייאשים מהם. ולכאורה הם אוהבים את העליון, אבל לא מוכנים לשלם כלום. אומרים, למה? אני כל היום ברוחניות. לא זה התשלום שאני רוצה. אני רוצה שתלך בקו המידה. אתה נמדד ביכולת שלך להפוך, להוציא פירות גם. אומר הזוהר, כל ההוראות וכל הסודות אינם עולים ואינם יורדים ואינם מתפשטים, אלא במידה הזאת של קו האמצעי. כל השיעורים וכל המידות הוא קו המידה, הוא כולל אותם וכולם נכללים בו. לכן בזה אנחנו נמדדים. מה שהלל עשה, אמר, אני אלמד אותו את זה. אלמד אותו לאט לאט. אלמד אותו קודם רוחניות, אחר כך נגיד לו תקיים הלכות. זה לא שלא מלמדים את קו האמצעי לאט לאט, אבל זו המטרה. ובזה בסוף בן אדם נמדד. והיכולת שלו לחבר בין שתי העולמות האלה. לא להגיד, אני לא רוצה הלכות, אני רוצה רק פנימיות. לא מודדים אותך לפי זה. ואתה אומר, אני רוצה רק הלכות, עזוב אותי פנימיות, גם לזה, מזה לא מודדים אותך. אתה צריך את שני הדברים. אתה צריך את העולם הזה וצריך גם את העולם הבא. אתה צריך סולם. זה יעקב. זה יעקב שכל בניו, שהוא מוציא עם תאורים כולם, זה לא כמו ישמעאל ועשיו. כל בניו תאורים, זה נקרא סולם. עד כאן היום, תודה רבה.